צעדות הטרור של חמאס יצרו הדים שליליים בכלי התקשורת בכל העולם, למרות שבכיר חמאס הודע ש-50 מתוך העזתים ההרוגים הם פעילי חמאס. נראה שההסברה הישראלית לא הצליחה לחדור לאירופה. עקיבא לם בדק איפה נכשלנו. הפגנות הטרור של חמאס הסתיימו בניצחון צבאי מהדהד של ישראל, אך בזירת ההסברה נראה כי ישראל ספגה נוקאוט. האמריקנים כרגיל לצידנו. שגרירת ארצות הברית באום ניקי היילי נעמדה מיד לצד ישראל, ובגזרת ההסברה ראש הממשלה נתניהו ערך בליץ ראיונות בכלי התקשורת בארצות הברית. They're paying these people, so it's not the peaceful demonstration that you think about. You say they're paying them to Yes. to try to cross the border. Hamas is paying these people who are coming there. There were unprecedented riots in Gaza. Not riots. Or deliberate infiltration attempt paid and organized by Hamas. אך לרוב מדינות העולם ובעיקר לאירופה, ההסברה הישראלית עדיין לא הגיעה. בשבת האחרונה התקיימו הפגנות פרו-פלסטיניות בלא פחות מ-15 ערים ברחבי אירופה, בהן ג'נבה, מדריד ואמסטרדם. אפילו משחק כדורגל בסקוטלנד הפך לזירת תעמולה אנטי-ישראלית. ביום שישי החליטה מועצת זכויות האדם של האום להקים ועדת בדיקה נגד ישראל. Mr. Chair, as an Arab group, we submitted a draft resolution that was discussed this morning whereby we expressed our deep concern regarding the continuing murders of the civilian Palestinians by Israel, the occupying power. הבוקר הגיב דובר צה"ל לסיקור המוטה בתקשורת העולמית במאמר בוול סטריט ג'ורנל. לדבריו, חלק מהתקשורת המערבית סייעה לחמאס בפרסום שקריו במקום לבדוק את העובדות. העובדות, כפי שהודע בכיר חמאס בעצמו, הן ש-50 מתוך 61 העזתים שנהרגו בעימותים עם צה"ל הם מחבלי חמאס. ג'ולה אל-אחירה استشهد 62 شهيد. نعم. منهم 50 شهيد من حماس. افشار ليتلونن شعالم انتشيمي وبوداي لو هب اتانو. אבל כאשר מרוש מבטרים על דאטה קאל אירופאית ומכוונים רק לארצות הברית, מה פלא שכך נראית דאטה קאל עולמית.